היית לא? למה ביה? הוא אומר לנו, אל תקראי בנייך, אלא בונייך. אל תקראי בנייך, אלא בונייך. בנייך הוא אומר שזה ראשי תיבות. ארבע מסכתות נגמרות בסיום הזה. בנייך, שזה ב' זה ברכות, נ' זה נזיר, י' זה יבקות, וכ' זה כרתות. זה בנייך. זה החידוש לפני המסעד, זה מה שלא רציתי להכניס. סיום. אמר רבי אלעזר, אמר רבי חנניה, תלמידי חכמים דברים שלום בעולם. דבר ככה בנייך ומות על אדוני. לא רק שלום בנייך, אל תקראי בנייך, אלא בונייך. שלום רב לעובד תורתך ואין עמו מכשול. יהי שלום בחילך, שכבה ובמיעוטייך, למען אחי ורעי, ותעברנה שלום בך, למען בית אדוני אלינו, אבקשה תולך. אדוני שלמו ייתן, אדוני יברך את כמו בשלום. עדרן הלך הרואה, פוסיל כלה מסרת ברכות. עדרן הלך מסרת ברכות, ועדרן הלך. דעתן הלך מסרת ברכות ודעתן הלך. לא נתישי מנך, מסרת ברכות ואל תנשי מנך. לא בעל מה הדין ולא בעל מה דעתן. יהי רצון לפניך. עדרן הלך מסרת ברכות ועדרן הלך. דעתן הלך מסרת ברכות בחיי העולם הבא, והם רצים לבאר שחת שנאמר, ואתה אלוהים תורידים על באר שחת, אנשי דמים ומרמה, לא יחפצו ימיהם עני ותרבח. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהי, כשם שעזרתך לסיים מסעות ברכות, כן תעזור להתחיל מסכתות בספרים אחרים, ולסיימה, וללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולקיים כל דברי תלמוד תורתך באהבה, לזכות כל תנאי ואמוראים, תלמידי חכמים, לעבוד לי ולזרים, שלא משה תורה בפי ופי זרי, בזרע זרי. אדו אף תתקיים בתהילתך, תנחה אותך, תנחה אותך, בשוכבך, תשמור עליך. והקיצות תהי תשיחך, כביר בוימיך, והוסיפו לך שמות חיים. לא חמי בימינה, עושר וכבוד משמאלה. אדוני אז לעמו ייתן, אולי יברך יערוב בשלום. התגדל והתקדש, אומר רבה. ועמד דורתי להתחדר ולהחיים איתה ולהשכל חיי אלמה, ולבנה קרתות ירושלים שכלולה יחלה וגבוה ולעמקה ופרוחנה להוכרה מהרע, ואדמות פרוחנות השמיה להקריה, ובאמת קודשה במלכו במלכותי, וקיים לך יכול ומכון חי דרום בית ישראל, ואגר בזמן קריב עם רועמי. וכפרה ולבח והצלה. לנו בעמו ישראל אמרו אמן. עושה שלום במרומיו ובחמיו יעשה שלום מהר. ועל כל עמו ישראל אמרו אמן. זה הסיבה מה שרצינו, שהרי לא רק נתנה את בסדר לא חסרנו, הוא גם ניגן אותו למי רבותיי,
הייתה תקופה שהיה לי כאבי עיניים, ולא הייתי יכול לקרוא לבד. והאריה ישב איתי ולמד ולימד אותי מסכת ברכות, מה שהוא למד. והשם לא רק למד, טוב חברים, אני אומר לכם ממש קצר, מבקשים לכולם להקשיב מספר דקות. אריאל, בחור, אתם קיבלתם אותו מוכן. ברוך השם, יש לו רצון גדול, משפחה נפלאה, הורים שדוחפים אותו, שייתן לו בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יזכה אותם, לראות ממנו רק נחת, ושהוא מתעלה ומצליח, ועולה למעלה במעלות התורה, העירה והקדושה. וזה רק סימן לאריאל, שבאמת, כשרוצים אפשר להצליח, אפשר ללמוד ולהתעלות, ללמוד ולהתעלות. הוא סיים, תלמידי החכמים מרבים שלום בעולם, שנאמר, בכל בנייך וכולי, אל תקרא בנייך, אלא בונייך. השאלה הפשוטה, למה שאני אקרא ולא אקרא? מה כתוב? את זה אני קורא. מה כתוב? בנייך. אז מה נקרא? בנייך. באים רבותינו אומרים, אל תקראי בנייך, אלא בונייך. מה, זה נקרא בטעות? מה הם רוצים? שנלמד בטעות את המאמר? כתוב מפורש, בנייך. אז אני קורא מה שכתוב. לא, אל תקרא מה שכתוב, אל תקראי בנייך, אלא בונייך. אומרים רבותינו, תלמידי החכמים, כיוון שהם עוסקים בתורה, המציאות שהם בונים. אז אל תקראי בנייך זה עובדה, זה מציאות. כשהם עוסקים בתורה, אז הם בונים. לכן גם אם כתוב בנייך, אל תסתכל לבנייך, כי זה בעצם בונייך. הבנייך, בונייך זה עובדה. לכן צריכים להתחזק כל הזמן בלימוד התורה. אני רק אומר לכם מאמר קצר, ואני עד עכשיו בהרצאות בלי הפסקה, משעה 3 עד עכשיו. הלכתי להרצאות, הייתי בעוד מקום, ועכשיו אנחנו צריכים. מספר דקות אנשים רוצים לשמוח. בסיום אמרנו, תפילה של רבי נחוניה בן הקנה.